אוקיי, ברוכים הבאים. אני מקווה שהורדתם את התוכנה קריטה. קריטה זו תוכנה מקצועית, open source, שזה בעצם תוכנה חינמית שפותחה על ידי אמנים ומתכנתים בשביל אמנים, וזה בעצם כמו קהילה שממשיכה לפתח את זה כל הזמן. תוכנה מקצועית לחלוטין, וגם הכלים שלה כל הזמן משתפרים. חינמית, אם אתם מורידים מהאתר הרשמי של קריטה, אם אתם מורידים מהגוגל סטור או משהו כזה, זה יכול להיות שזה עולה כסף, אבל אז זה גם מתעדכן אוטומטית. מבחינתי זה לא קריטי. קריטה, תורידו מהאתר הרגיל של קריטה כל פעם שאתם רוצים את הגרסה החדשה להתקין, תמיד טוב לדעת דברים כאלה. זה הדף הפתיחה, ופשוט נתחיל. אני רוצה שתתנסו קצת בזה בבית, אז מן הסתם לרובכם, אם לא לכולכם, אין טאבלט עם עט, או אין לכם לוח עט בבית שמתחבר למחשב. למי שיש, מצוין, וזה הרבה יותר נוח וכיף. אבל אפשר גם להתנסות ולהכיר קצת את התוכנה עם עכבר. אז אני עכשיו עובד עם עכבר בבית בשביל להראות לכם קצת על איך אפשר ליהנות מזה ולנסות להתרגל קצת לממשק הזה. אני אלחץ פה על New Image ויופיע לי פה חלון. החלון הזה אני אסביר לכם בכיתה. כרגע אתם תלחצו על החלון הקטן הזה פה, ותלחצו למשל על A4, כי אתם מכירים את הפורמט של A4, זה הדף שיש במדפסת, 300 ppi, ו-Create. נוצר לנו פה דף. אני עכשיו עם עכבר, אני גולל את הגלגל במרכז העכבר, ואני יכול להתקרב ולהתרחק. אם אני לוחץ על הגלגל הזה של העכבר, אז מופיע יד ואני יכול להזיז את הקנבס. אותו דבר אם אני מתקרב אני יכול להזיז את הקנבס. יש לנו פה ממשק. עכשיו אני רוצה שתתחילו לצייר, אבל כנראה שהממשק שלכם לא בהכרח ייראה ככה. אז כדי להקל על העניין של כולם, אנחנו נלמד להכין את שולחן עבודה שלכם טיפה, שיהיה לכם יותר נחמד. אז אנחנו פה נעלה לתפריט, אתם רואים פה את התפריט, ויש settings. נלחץ על settings, ונרד לדוקרס. דוקרס, פתאום ירד לכם פה חלון. עכשיו, כל החלונות האלה שאתם רואים בצדדים, קוראים להם דוקרס. אז אני פה יראה לכם את החלון שלי. עכשיו, כל מה שיש ב-V, כל מה שיש V על הדוקרס פה, זה משהו שיש לי כבר. יכול להיות שלכם אין, בגלל שאני כנראה הוספתי לעצמי את הדוקרס האלה. אז תראו מה לחוץ פה אצלי. בואו נראה. Advanced Colors, זה המשולש צבעים הזה שיש בצד. Brush Presets, מצוין. Preset History לא צריך. Channels כרגע לא צריך. Layers חייבים. פלטה זה תמיד נחמד. Palettes, אני אראה לכם מה זה, זה בעצם זה. פלטה של צבעים, נחמדה. Tool Options, מעולה, ו-Toolbox. מה זה Toolbox? זה מה שנעלם לי מהצד שם. מעולה. אז Toolbox צריך. ונחזור פה ל-Settings, Dockers. כמו שאתם רואים, יש פה המון חלונות שכרגע אנחנו לא צריכים, אבל יש אנימציה, יש
פוזישן, מה שאני רוצה זה overview. הופ. נותן לנו את החלון הזה פה שאני הולך להגדיל. עכשיו תראו, כל אחד מהחלונות האלה שפתחתי אפשר להזיז ולשנות את המיקום שלו. אז מה שאני אעשה זה אני ארכז את כל הכלים שקשורים למברשות בצד הזה. כל הכלים שקשורים לכלים אני אחפש בצד שמאל כדי שיהיה לנו נחמד. אז הנה אני לוקח את אני לוקח את החלון, אתם רואים פה את המנעול הזה, אז איפה שכתוב בראש פריסטס אני לוחץ, אני מעביר הצידה. עכשיו זה מתחיל להשתנות כל פעם שאנחנו מתחילים לשנות, הוא יעזור לכם. אתם רואים את זה? פה הוא יצר פה שתי לשוניות, זה אני לא רוצה, אני רוצה שזה יהיה אחד מתחת לשני. מעולה. פה יש לנו את הקווים הקטנים האלה שהופך לחץ, ואני יכול להגדיל. וגם את הצורה של איך זה נראה אני יכול לשנות. אתם יכולים להחליט איך אתם רוצים שזה ייראה, מה שיעזור לכם להרגיש יותר בנוח. אז פה יש לי את המברשות שלי, פה יש לי את ה-Tools, Options, זה אני אראה לכם מה זה עושה עוד רגע. אני אשים את זה פה ויקטין את זה. אלה השכבות שלי, זה אחד החלונות היותר חשובים, אז באמת את זה אני אוריד למטה. מעולה. את זה אני אגדיל. מה זה בעצם overview? תראו, אני עושה לי פה קו ומופיע לי פה קו. זה אומר שאם אני מתקרב, אז פתאום אני יכול למקם את עצמי על הדף. אני רוצה לצייר משהו בקטן ואין לי כוח כל פעם לצאת ולראות איפה אני נמצא, אז זה ה-overview. מעולה. מה עוד? פלטה, בואו נשים לנו את הפלטה מתחת לעניין הזה. פה על הצבעים אני רוצה שתלחצו על התפריט הזה ותלכו ל-Color History. עכשיו אצלכם זה יהיה vertical, אני רוצה שתלחצו על horizontal ותלחצו על OK. מה שזה עושה, זה ייתן לכם פה את ההיסטוריה של הצבעים שהשתמשתם בהם. ראיתם, השתמשתי בכחול והופיע לי פה כחול. עכשיו אני יכול להתחיל לבחור פה צבעים והם לא יופיעו עד שאני לא אשתמש בהם. וזה מצוין לאחר כך. הנה, אתם רואים, הוספתי את הנוסף פה בצורה אוטומטית ואני יכול לקפוץ בין שניהם. ואני רוצה לחזור לצבע שהשתמשתי בו בעבר. אותו דבר בפלטה פה, אתם יכולים לבחור צבעים שכבר מסודרים בצורה מסוימת ולשנות אותם לפי הצורך, אבל זה הרבה יותר נוח. שכבות אנחנו נלמד בסרטון הבא, שאני אלמד אתכם באמת איך להשתמש בכל הממשק הזה. אבל כמו שאתם רואים, אתם יכולים להוסיף, להחסיר, כל דבר שאתם עושים, אתם יכולים גם לעשות ביטול, בעצם לכל פעולה שאתם עושים פה. למשל, אני מצייר פה את הקו הזה ואני רוצה לחזור אחורה. משהו שאנחנו נשתמש בו כל הזמן זה Command Z. במקרה של Windows זה נראה לי Control Z. אולי אפילו Alt Z? אני לא זוכר. אתם תראו, אני לוחץ על Command Z וזה נעלם. במקרה של Control Z, לא נראה לי. תבדקו אצלכם, כנראה שזה Control אצלכם. אצלי זה אפל, אז זה קצת שונה מבחינת הפריסה של המדפסת. אבל יש לנו עוד כפתורים של Shift, Control, Alt, כל מיני דברים שעוזרים לנו אחר כך להשתמש בכלים האלה. למשל, אם אני לוחץ על Shift ועושה קו,
זה הוריד לי את הסייז במקום לעשות קו. זה כנראה משנה את הגודל של הנברשת שלי. אני עושה קונטרול וקו, מה זה עושה? לא. זה לפי כלי. למשל אני לוקח פה את הכלי הזה, ואז אני לוחץ, עושה עיגול, אז אני יכול ללחוץ על Shift, ואז הוא יעשה לי עיגול מושלם במקום משהו כזה. אחרי שגררתי עיגול אני יכול ללחוץ על Shift, והוא ייתן לי את זה. מצד שני, אם אני עושה, לוחץ על Alt, אחרי שאני זה כאילו משאיר לי את זה באמצע, מעניין. אותו דבר, אם אני לוחץ על קונטרול, אוקיי, אז אצלכם זה יהיה כנראה Alt. אז אם גררתי צורה ולחצתי על Alt, פתאום אני יכול לגרור אותה. זה כל אלה כפתורים על המקלדת, וכמו שנעבוד עם עט, אז תמיד תהיה לנו יד אחת על העט ויד אחת על המקלדת, בשביל כל מיני קיצורים נחמדים. אז אותו דבר גם עם העכבר. את זה אני אמחק. ונמשיך בסרטון הבא.